אז מה קורה? מה העניינים? אז היום אנחנו נעשה סרטון קצת שונה, אני מקבלת המון המון שאלות באמת בעקבות השינוי בגוף שאני עושה בתקופה האחרונה, וחשבתי שנדבר היום קצת על עניין הבטן אחרי לידות, אני יודעת שזה משהו שמטריד המון המון נשים, אז חשבתי שאולי היום נדבר על זה קצת ואני אתן לכם כמה טיפים של... מה לא עשיתי בהריונות הקודמים לעומת מה כן עשיתי אחרי הלידה האחרונה. אני אנסה באמת לעזור כמה שאני יכולה, אני לא מומחית בנושא, אבל בכל זאת עברתי 4 לידות, אז זה הופך אותי לקצת מומחית. טוב, אז בואו נתחיל עם עניין האור הרפואי שיש על הבטן. שיתפתי גם קצת ברשתות החברתיות, באינסטגרם, אם אתם עוד לא עוקבים באינסטגרם, זה הזמן, ככה נראה האינסטגרם שלי, כנסו, עקבו באינסטגרם, אני בעצם משתפת הרבה כאילו של מאחורי הקלעים של החיים, אני נותנת שם גם מדי פעם מתכונים וטיפים, באופן כללי, על הורות וכאלה, you know, לא שאני מומחית שוב, אבל יותר כזה משתפת מהטיפים שלי מהחיים. בעצם עליתי תמונה של הבטן שלי, של האור הרפוי הזה, המקופצ'אץ' עם כל הכמטוטים שיש לי על הבטן, ודיברתי על זה שכאילו פעם זה באמת היה הבושה שלי, והיום אני לובשת את זה בגאווה. אבל יחד עם זאת שאני כאילו לובשת את זה בגאווה, מן הסתם אני עדיין ארצה לעשות את כל מה שאני יכולה לעשות כדי לשפר את המצב. ובאמת יש דברים שאפשר לעשות כדי לשפר את העניין הזה של האור הרפוי בבטן. מן הסתם אחרי לידה ראשונה ושנייה זה הרבה יותר קל, וככל שאנחנו עולים במספר ההריונות, אז מן הסתם תחשבו בהיגיון, בלון בפעם הראשונה שניפחתם אותו ואז הוצאתם את כל האוויר, אז זה כאילו חוזר, אבל לא בדיוק למה שזה היה, ואז תחשבו שתעשו את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, על אותו בלון, מן הסתם בסוף הבלון ייראה כולו מקומט, והוא לא יהיה מתוח כמו בפעם הראשונה שעשינו את זה. גם גיל משחק פה פקטור, אז ככל שאנחנו עולות בגיל, גם הגוף מייצר פחות קולגן, והאור, זה כמובן משפיע גם על האור, כמו שבפנים שלנו אז גם בגוף. אז באמת אחרי הלידה הראשונה לא היה לי את העניין הזה בכלל, החל מהלידה השנייה קצת אולי התחלתי לשים לב, ואני מתה על זה שאני רואה באמת סרטונים ברשת מבנות שילדו פעם אחת ונותנים את כל הטיפים שלהם של כאילו איך הכל חוזר לעצמו וכזה. אוקיי, אז לא שאני באה לעשות פה שיימינג לאף אחד, אבל מן הסתם כשעברנו רק לידה אחת, הרבה יותר קל לגוף באמת לחזור לעצמו, וגם אחרי לידה אחת, בדרך כלל הוא לא באמת חוזר לעצמו, אבל זה קל יותר, נגיד האור באמת חוסר להיות פחות או יותר מתוח, אם הוא היה מתוח לפני. צריך גם לזכור שהגוף שלנו אחרי לידה לא יכול באופן... כאילו זה לא נס, זה לא פתאום עכשיו הכל יהיה מתוח וחלק, אם לפני הלידה זה לא היה מתוח וחלק. ובוא נגיד את האמת, אצלי באמת הבטן זה אזור בעייתי כביכול בגוף שלי, הוא אף פעם לא היה שטוח שטוח שטוח, זה גם משהו כאילו עם היציבה שלי שאני עומדת כזה ככה ומוציאה את הבטן, אז לכל אחד יש באמת את המקומות בגוף, אבל לאלה שבאמת אזור הבטן הוא אזור בעייתי כביכול, אז כמובן שככל שיש לנו יותר הריונות ויותר לידות, אז זה ישפיע גם על האזור הזה. אז באמת הדבר הראשון, הטיפ הראשון שיש לי לתת לכם, שממש הקפדתי אחרי הלידה האחרונה, עכשיו לפני חצי שנה, לעומת אחרי הלידה הראשונה ושנייה לא עשיתי את זה בכלל, אחרי הלידה השלישית עשיתי את זה קצת, אבל זה היה לי כל כך לא נוח שפשוט ויתרתי, ואחרי הלידה האחרונה באמת הקפדתי הרבה יותר, כי כנראה היה לי מוטיבציה הרבה יותר להקפיד, זה עניין של חגורות בטן. אני כבר ארזתי את כל הבגדי הריון שלי, והוצאתי אותם מהארון שלי, ואני לא רוצה לראות אותם יותר, אז יחד עם כל הדברים האלה, את החגורות בטן שלי בעצם גם ארזתי גם, אז אין לי אותם כרגע בשלוף כדי להראות לכם, אבל אני אכניס פה תמונה מאמזון של החגורה שאני בעצם הזמנתי וממש ממש אהבתי. הוא מגיע בעצם בשלושה שלבים, השלב הראשון זה ממש מכמה ימים אחרי לידה אפשר כבר לשים אותו, ואז לאט לאט שמצליחים להלביש את השלב השני אז עוברים אליו, ואז לשלב השלישי. העניין הזה של חגורות בטן זה משהו שבאמת דורות נשים עושות את זה, וכשאימא שלי אמרה לי לעשות את זה כאילו אחרי הלידה הראשונה שלי או שנייה, אמרתי כזה, יאללה, נו, יאללה, לא צריך את זה, אבל אחרי שהבנתי מה שזה עושה, באמת
כמו שאמרתי לכם, בלידה השלישית ורביעית כבר השתמשתי בזה, וזה באמת עושה הבדל. אני רוצה רגע להסביר לכם קצת על העניין של הבטן שלנו, ומה שקורה לו בעצם בהיריון, ואז אולי תבינו את ההיגיון. בעצם יש לנו בתוך הגוף ובתוך הבטן, וכל האזור הזה של הגוף, מלא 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 איברים פנימיים, נכון? יודעים את זה. אז בעצם שרירי הבטן שלנו, מה שאצל חלק... חלק מהאנשים רואים קוביות, אלה בעצם שרירי הבטן, שבעצם התפקיד שלהם זה להחזיק את כל האיברים שלנו בפנים במקום. השרירי בטן שלנו בעצם כאילו צמודים אחד לשני, כדי שכשאישה נכנסת בעצם להיריון, והבטן גדלה וכל הרחם גדל, אז בעצם הם מתנתקים, וכל הדבר הזה בעצם נפתח, כדי שבאמצע יוכל להיות בטן ורחם. ובעצם מה שקורה זה שגם כל האיברים הפנימיים מתחילים קצת לזוז בתוך הגוף, והם יוצאים מהמקום שלהם, אמיתי, זה מה שצריך לקרות. אבל מה שבעצם קורה זה שאחרי שאנחנו יולדות, אנחנו רוצות כמה שיותר מהר, להחזיר את השרירי בטן בחזרה כדי שכל האיברים יוכלו לחזור למקום שלהם, ורק אחרי שבעצם השרירים האלה חוזרים למקום, אז אפשר באמת להתחיל לאמן אותם. זה אפילו מסוכן לעבוד את שרירי הבטן כשהם עוד עדיין בתהליך הזה, וזה בין היתר, כאילו יש מלא סיבות, אבל אחד הסיבות שאומרים לא לעשות ספורט שישה שבועות אחרי לידה. בעצם אנחנו רוצים לתת לאזור הזה זמן ככה לחזור לעצמו לאט לאט. אז התחלתי לדבר על עניין הזה של חגורות בטן. בעצם החגורת בטן אוספת ועוזרת לשרירי בטן לאט לאט לחזור, ושכל האיברים הפנימיים לאט לאט יחזרו בצורה אולי קצת יותר טובה, אולי קצת יותר מהירה למקום. הרבה פעמים שאנחנו אחרי לידה ואנחנו באמת רואים פשוט בטן, זה לא עניין של שומנים או דברים כאלה, הרבה פעמים זה נוזלים שצריכים לרדת, הרבה פעמים זה גם באמת, במיוחד שיש יותר ויותר הריונות, אז אנחנו בעצם רואים עדיין את כל ה... איברים הפנימיים פשוט לוחצים החוצה, ובגלל זה לפעמים אנחנו עדיין נראות כאילו בהיריון, שישה שבועות אחרי שילדנו, אז אנחנו עדיין נראות בהיריון. אני יודעת, זה מבאס, הגוף שלי הוא כזה, אני ממש עדיין נראית בהיריון אחרי שילדתי. אין דבר יותר מבאס מחודש אחרי לידה שמישהו שואל אותך מתי את אמורה ללדת. מדברת פה מניסיון. אגב, זה אחד הסיבות שכשיש לנו הריון חוזר, אז שאני בהריון בפעם השנייה או שלישית או רביעית או חמישית, אז הבטן כאילו יוצאת יותר מוקדם, זה בגלל זה, זה בגלל שכאילו כנראה עוד מהלידה הראשונה או שנייה או האחרונה שהייתה, השרירים עוד לא לגמרי חזרו לעצמם ולא נסגרו, ואז הופס, עוד פעם זה מתחיל להיפתח, ונורא נורא מהר זה כבר זוכר שהוא נפתח ו... כל הבטן בעצם יוצאת. אז זה אחד הסיבות. אז באמת הטיפ הראשון, חגורת בטן, אתם לא מבינים כמה אני באמת ממליצה על זה, זה עושה שינוי משמעותי בכל האזור הזה. הדבר השני כמובן זה עניין של תזונה. תזונה כמובן תשפיע על, באופן כללי על חיתוב הגוף וירידה במשקל אחרי לידה, אבל בלי קשר, עוד יותר באזור הבטן מאוד מאוד חשוב להקפיד לאכול מספיק חלבונים ומספיק שומנים בריאים, זאת אומרת שומנים בלתי רבועים, שומנים בלתי רבועים נראה לי. הסוג תזונה שהכי פחות בעצם תורם לנו לכל מה שקורה בבטן שתחזור לעצמה, זה פחממות, ובמיוחד פחממות פשוטות. כמובן שכשאני אומרת פחממות, אני עכשיו לא מדברת על כאילו פירות ופחממות בריאות וכולי, אבל לא, מן הסתם אם אתם יושבים ואוכלים לחם כל היום, כנראה שהבטן לא ממש תחזור להיות חלקה. מאוד מאוד חשוב באמת לוודא שאתם אוכלים מספיק חלבונים, במיוחד אם אתם משלבים את זה עם ספורט, שתכף גם נדבר על זה, על תרגילים שחשובים. אז אם אתם באמת עושים ספורט, מאוד מאוד חשוב שתקבלו את החלבונים הטובים ונכונים, כדי שוב לבנות ולתרום לשרירי בטן לחזור לעצמם. ובלי קשר, כשהגוף שלנו בעצם מקבל חלבונים ומפרק אותו לחומצות אמינו, חומצות אמינו זה מאוד מאוד טוב לאור שלנו גם, להחלקה של האור שלנו, ואני יודעת שזה נשמע אולי עזוי שאני אומרת לכם, אם אתם אחרי לידה ואתם רוצים כביכול לחזור לבטן חלקה ושטוחה לאכול שומנים, אבל כן, שומנים בריאים הם באמת מאוד מאוד חשובים לנו באמת לכל התפקוד של הגוף, ובין היתר גם עניין של לחזור
לגוף שלנו. ובין היתר, עניין הזה של להחליק או להשטיח שוב את הבטן. אז כשאני אומרת שמנים בריאים, אז שמן זית, שמן קוקוס, אבוקדואים, שקדים, אגוזים, אלה בעצם שמנים בריאים, דגים, you know. לא שיעור בתזונה, אז בואו נתקדם הלאה, אבל מן הסתם תזונה זה הדבר הכי חשוב בכל מה שקשור לתהליכים בגוף. מזכיר לי עוד משהו, מים, אני יודעת שזה נשמע כל כך טריוויאלי להגיד את זה, אבל כמה שאני שתה יותר מים, זה פשוט שוטף, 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 במיוחד אחרי לידה, תמיד, זה כל כך, כל כך חשוב. אני מודה, אפילו אני מתקשה בלשתות מספיק מים, אז אם אתם כמוני ואתם מעדיפים סודה ואוהבים סודה יותר ממים, כי זה קצת יותר מעניין לכם, אז תשתו סודה, זה יותר טוב מלא לשתות. מה שאני עושה הרבה פעמים כדי לגרום לעצמי לשתות יותר, אני יודעת שישמע לכם מוזר, אבל אני שמה טיפה מלח במים, המלח בעצם קצת כזה מצמיא, זה גם בעיניי עושה את זה כאילו טעים, לא יודעת, אני אוהבת, קצת, לא מלא, קצת מלח, אתה מרגיש כאילו טיפה מליחות, לי זה טעים וגורם לי לשתות יותר, והקצת מליחות זה בעצם כאילו מצמיא אותי יותר, ואז אני שותה יותר, ואז בקיצור, לא יודעת, משהו שאני עושה, זה טיפ שקיבלתי לפני הרבה הרבה זמן, וזה ממש ממש עוזר לי. אם קשה לכם גם לשתות הרבה מים, יש אנשים שיכולים לשתות רק עם קרח, תוסיפו את הקרח, יש אנשים שלא יכולים לשתות עם קרח, אז תעשו רק פושרים, מה שיעזור לכם בלשתות מים. אגב, לא בריא לשתות מים עם קרח. אני יודעת, אני אשמה לגמרי כי אני אוהבת מים עם קרח, אבל זה פחות בריא. סתם שתדעו, עדיף לשתות מים פושרים. עניין הספורט, אז אני רוצה רגע לדבר על זה, כי אני, כאילו, שוב, מי שעוקב אחריי ברשתות וזה, אני מעלה מלא תמונות שלי מעושה ספורט וזה. לי יש מזל שיש לי חלל בתוך הבית שהיה מחסן מזוודות, שהפכנו אותו בתקופת הקורונה, כי כשהבנו שאנחנו לא נוכל ללכת לחדרי כושר, פשוט הפכנו אותו למין חלל כזה של חדר כושר. אבל רוב התרגילים שאני עושה לא באמת מצריכים חדר כושר, במיוחד במיוחד אחרי לידה. המטרה שלי בגוף זה לא להיות מנופחת ושרירית וחזקה, אלא יותר lean, איך אומרים? כאילו להעריך, לעצב, לחטב, זה מה שאני רוצה בגוף שלי, אני לא רוצה להיות כאילו bodybuilder. לא, ההפך, לי יש נטייה, אני קצת רחבה כאן בכתפיים, ואני מרגישה שלפעמים כשאני עושה את כל התרגילים האלה של החדרי כושר, סקוטים ודמבלים ופושאפים וזה, אז דווקא אני מתנפחת וזה פחות המראה שאני רוצה בגוף, אז אני מוצאת שדווקא ה-low intensity, דברים שהם ככה מעלים את הדופק אבל בצורה לא כזו, אבל אם מקפידים לעשות ככה חצי שעה לפחות כל יום של low intensity עם משקולות לא כבדים מדי, הרבה פעמים אני משתמשת במשקל גוף, זה הרבה יותר עובד לי, ואני חושבת שזה גם הרבה יותר נכון לאחרי לידה, שאני חושבת שהגוף שלנו עוד יותר צריך להיכנס חזרה לשגרה של ספורט לאט לאט לאט. זה לא נכון כאילו פתאום להתחיל בריצות מטורפות ומשקולות נורא נורא כבדים. אז כל אחת יכולה בבית, לא צריך חלל מסוים, צריך כולה מזרן, ואפשר להוריד מלא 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 תרגילים מהאינטרנט, אפשר לראות סרטונים ביוטיוב, יש מלא מלא מדריכים, באמת אתם לא צריכים שאני אשב פה וילמד אתכם ספורט, כי אני לא יכולה ללמד אתכם ספורט, המקסימום שאני יכולה לעשות זה באמת לשתף מדי פעם כמו שאני עושה בתרגילים שאני עושה ואוהבת. אפשר לקנות אם בא לכם, לא צריך את כל הסט הזה, כי בוא נגיד את האמת, הרוב פה זה לידן וזה לא לי. אני משתמשת המון בשני קילו לכל יד, בשביל מלא מלא דברים, אם זה יד אחורית, אם זה כתפיים, אם זה גב על החזה וכולי. יש תרגילים מסוימים כמו חזה שאני כן מצליחה להגיע למשקל יותר גבוה, אז אני משתמשת לפעמים ב-4 קילו, אבל לא צריך כאילו לקנות סט שלם, תקנו שניים כאלה, אפשר גם אפילו עם בקבוקי מים של ליטר וחצי, ליטר וחצי, אתם יודעים, לא צריך לקנות הכל. אבל אם זה באמת יותר נוח לכם, או שזה ייתן לכם מוטיבציה, אני לא יודעת מה איתכם. אני אישית, אין לי מוטיבציה לעשות ספורט עם שני בקבוקי מים של ליטר וחצי. אני מרגישה הרבה יותר כאילו רצינית שיש לי את השני משקלים. ושוב, זה לא דבר יקר, כל משקל עולה פה 20 שקל, כן? אז אפשר לקנות ולשים אותם מתחת למיטה, ולשים את המזרון מתחת למיטה, ולהוציא את זה, ולעשות את זה מול הטלוויזיה, או מול היוטיוב, או לא יודעת מה, באמת לא צריך חלל. אני חושבת שעוד יותר שאנחנו באמת אחרי לידה, ואנחנו עם תינוק בבית, אז כאילו פחות פרקטי לצאת לחדר כושר. אם אתם כן יכולים להרשות לעצמכם לעשות פעם אחת, אני מאוד מאוד ממליצה
לכו פעם אחת למאמן כושר שאתם אוהבים, שקיבלתם המלצות, שאתם מכירים, שאתם סומכים, שיבנה לכם את התוכנית על פי מה שיש לכם בבית, אם זה מזרן, אם זה משקולות, אם זה רק כדור, פיטבול או משהו כזה, מה שלא יהיה לכם, או אם זה רק משקל גוף, אבל אולי שמישהו מקצועי יבנה לכם איזשהו סט כזה, ואז תוכלו באמת לעשות את זה, ואז כמו שאני עושה, אני בערך פעם בכמה חודשים מתייעצת עם הפיזיותרפיסט שלי, אוקיי? אבל הוא כאילו ספורטס תרפיסט, אז הוא יכול גם לבנות לאימונים, אז הוא בעצם בונה לי את התוכנית אימונים שלי, ואני בעצם מבצעת אותו לבד בבית. אז אני באמת חושבת שעל ספורט לא צריך להוציא כסף, זה משהו שאם יש לך משמעת עצמית פה, זה כל מה שצריך. עשיתי פעם סרטון על איך שיהיה מוטיבציה בספורט או משהו כזה, אז אם אני אמצא את זה, אני אשאר למטה קישור, אני אמצא את הסרטון, אני אמצא אותו, ואני אשים אותו למטה. מה שחשוב להגיד אבל בכל זאת, זה שיש כמה תרגילים שבמיוחד, במיוחד ישר אחרי לידה, שאנחנו חוזרים לאימונים, אם זה 6 שבועות או 8 שבועות אחרי לידה, לא להתחיל עם האימונים האלה, ואני אסביר לכם למה. אז לא להתחיל עם פלנק. פלנק זה בעצם המונח שאנחנו שוכבים על האמות או על הידיים, ובעצם מחזיקים את הבטן. תרגיל נהדר בשביל לחזק את הבטן, אבל לא מיד אחרי לידה. למה? בגלל שאתם זוכרים שאמרתי לכם שהאזור הזה של השרירים בעצם מתנתקים, אז אנחנו לא רוצים לתת לגרביטציה, לכוח המשיכה, עוד יותר למשוך את האיברים הפנימיים שלנו כלפי מטה, וזה בעצם מונע את הסגירה של האזור הזה. אז בהתחלה לפחות להימנע מפלנקים. עוד משהו להימנע זה בכפיפות בטן פשוטות ורגילות. בעצם קודם כל כשאנחנו עושים כפיפות בטן אנחנו קודם כל לא כל כך מרגיש את זה בהתחלה, והסיבה לכך זה בגלל שבגוף שלנו במהלך הריון ולידה, והרבה פעמים אפילו עד שנה אחרי לידה אנחנו מרגישים את ההורמון הזה בגוף, או עדיין יש להורמון בגוף, במיוחד לאלה שמניקות זה בכלל נשאר הרבה זמן, קוראים לזה רלקסין, ובעצם ההורמון הזה כמו שזה נשמע הוא בעצם מרפא את השרירים, אז הרבה פעמים בגלל שהרפואים שלנו, השרירים שלנו יותר רפואים הם גם הרבה יותר גמישים, ואנחנו עושים את הכפיפות בטן האלה ולא ממש מרגישים את זה, זה אחד הסיבות. זה בעצם גם עובד רק על האזור העליון כאן, ומה שחשוב אחרי לידה, זה יותר עניין של חיזוק רצפת האגן, והשרירים הפנימיים פנימיים, הקור של הבטן, וזה מה שבעצם יחזיר או יכניס שוב את כל העניין הזה של הבטן פנימה. אז להימנע מהתרגילים האלה, מה כן, כמה תרגילים שאני מאוד אוהבת לעשות ככה אחרי לידה, ואני עדיין עושה אותם, זה פשוט להרים באמת את הרגליים אחד אחד, אבל כשאתם עושים את זה, לא להרים מהרגל, אלא ממש לכווץ ככה את הבטן התחתונה, ואפילו קצת את הטוסיק, ובעצם להשתמש בשרירים של השרירים הפנימיים של הבטן, כדי להרים ולהוריד את הרגל. ואחד התרגילים שאני הכי אוהבת, כי הוא כאילו לא קשה, כי את כולה שוכבת על הרצפה, אבל זה באמת מפעיל את האזור הנכון, זה בעצם כששוכבים ופשוט מכניסים, מקפצים את רצפת האגן פנימה, שוב, מקפצים את כל האזור הזה כאילו של הטוסיק, וזה מחזק את רצפת האגן ומכניס שוב את כל האזור הזה של הבטן התחתונה. חשוב לי מאוד לסיים את הסרטון הזה אבל עם כזה wake up call לכולנו. בסופו של דבר, הבטן שלנו לא תחזור להיות מושלמת בדרך כלל. שהיא לא הייתה, אני אומרת לכם את האמת, שלי לא הייתה מושלמת לפני, אז אני לא יכולה לצפות ממנה לחזור להיות מושלמת. ואם יש לי באמת טיפ ממש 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 טוב לנשים אחרי לידה, זה פשוט מכנסיים בגזרה גבוהה, שפשוט מטשטש הרבה פעמים את העניין הזה של האור הרפוי, של הבטן שאולי קצת בולטת. יש הבדל משמעותי, משמעותי בעין, של איך הבטן נראית עם גזרה נמוכה ועם גזרה גבוהה. ובעיניי גזרה גבוהה הרבה יותר מחמיאה, אם זה בבגדי ספורט ואם זה גם בג'ינסים או חציות וכולי. הרבה פעמים זה כאילו נראה לנו שומנים, אבל זה לא, זה רק באמת האור הזה שהוא לא מתוח והוא רפוי. שאגב, אומרים שקרמים ודברים כאלה יכולים לעזור. אני יכולה להגיד לכם שבהיריון הראשון, שני ושלישי, תמיד מרחתי שמנים וקרמים וכולי, נגד סימני מתיחה וצלקות וכאלה, ובאמת אין לי סימני בטיחה, אבל הנה, בהיריון הרביעי, כל האור הזה, פשוט, זה כבר לא משנה כמה קרם אני אמרח על עצמי, בוא נגיד את האמת. 4 הריונות, במיוחד בהפרש קטן,
זה מעולם לא יהיה חלק כמו שזה היה לפני, ואני גם לא באמת מצפה שזה ייראה ככה. ומאוד מאוד חשוב לזכור שגם אני רק אפילו לא 7 חודשים אחרי לידה, ואנחנו חייבים גם להיות קצת קלות יותר עם עצמנו ולהגיד הכל טוב, אני רק 7 חודשים אחרי לידה, ויכול להיות שבעוד כמה חודשים כאילו אני אראה עוד יותר שיפור ועוד יותר שיפור, וזהו, וכאילו כן, בגדים, בגזרה גבוהה, הכל טוב, זה גם ככה באופנה. אז אני מקווה שהסרטון הזה אולי קצת עזר לכם, אם אתם כרגע בהיריון, אז שיהיה בשעה טובה והמון המון בהצלחה, ויכול להיות שאני מקנה בכם. לא, אני לא, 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 אני לא מקנה, לא, אני לא מקנה. אם אתם רוצים עוד סרטונים בנושא, תרגישו חופשי לרשום לי למטה. אתם יודעים, אני מאוד אוהבת לשתף ולעזור איפה שאני יכולה. אז ביי לכולם, שבוע טוב.